אנחנו מירושלים, שתי הורים, אופיר ותמי. יש לי תרום שהוא הכי האמצעי, הכי הקטן. ויש לי את זיו שהוא בן 12, עוד אח קטן, שלושה בנים. מהמקרה הזה המשפחה שלנו מנסה, אתה יודע, להיות מעל המים, כאילו לשרוד את התקופה הזאת, לא קל. לא ישנים, לא אוכלים, לא נושמים כמעט. ורום הוא ילד מאוד מיוחד בשבילנו. תמיד שמח, תמיד מחייך, קופצני. ילד מאוד טוב. אתם משפחה ירושלמית, פסגת זאב, צפון ירושלים. כן. מה הקשר שלך למכבי? אז אני הייתי משחק כדורגל, גם עד גיל נוער, בהפועל ירושלים, קטמון. ואחרי שבעיקרון ממש הפסקתי, אז התחלתי גם להתעניין בעוד ענפים של ספורט, והתאהבתי במכבי דרך הכדורסל. מאוד אוהב את הקבוצה, רואה את כל המשחקים, מגיע למשחקי יורוליג לפעמים, מגיע למשחקי בית, מתחבר לערכים של הניצחון, של הווינריות. מי היום בקבוצה, אתה אומר, הכי מסמל את מה שאתה אוהב? אני אוהב את רומן סורקין, בגלל שהוא, אתה יודע, עובד קשה, ארד וורקר, רואים את השיפור שלו לאורך השנים, שחקן שהגיע קצת מלמטה ועולה לאט לאט למעלה, עם המון המון פוטנציאל גם להמשך, חזק, שחקן שאני מאוד אוהב. קראתי איפשהו שרום עבר חיים לא פשוטים. מה אתה יכול לספר לנו על זה? אז רום הוא ילד שניסה את החיים, ניסה לעשות ככה. אני בתור האח הגדול תמיד הייתי מנסה לכוון לו את הדרך, להיות, אתה יודע, ללמוד ולעשות דברים לפי השורה, ואתה יודע, גיל 16-17 אתה מנסה דברים, אתה הולך לפה, הולך לשם, הוא עבר פנימיות שהוא היה ילד, מפנימיה לפנימיה כזו או אחרת, ניסינו לכוון אותו לדברים טובים, והוא לאט לאט נכנס למסלול. עכשיו, בזמן האחרון, הוא באמת היה בתקופה הכי טובה שאני זוכר, גם שלי ושלו וגם שלו בפרט. התחיל לעבוד וממש ראש על הכתפיים ומדבר לעניין. חלומות גדולים, רוצה להצליח בחיים. מדבר על דירה לבד, מדבר על עתיד, ובאמת נלקח בזמן הכי טוב שאני זוכר שלו. אז רום עבד כמאבטח במסיבה של נובה, ליד קיבוץ רעים. מה אתם יודעים על מה שעבר עליו בבוקר של 7 באוקטובר? אז הבוקר של 7 באוקטובר, אני עשיתי שישי אצל הבת זוג שלי, והתעוררנו לחדשות ב6:30. בהתחלה לא היה שום מזכור על המסיבה, רק חצי שעה אחרי, אולי שעה אחרי, התחלנו לקבל ידיעות על המסיבה. ואמא שלי התקשרה אליי, והיא אמרה לי שרום עובד במסיבה, והוא לא יצר קשר, והוא אמר לה שהוא הולך לעבוד במסיבה באזור הזה, והטלפון שלו לא היה זמין, אז לא ידענו מה קורה איתו. אז מ-7 עד שעה 10, חיכינו ליד הטלפון, רצינו שמה שיקרה, ובשעה 10 בבוקר, אחרי התופת הראשונה, אחרי כל המתקפה הראשונית שהוא עבר אותה, הוא התקשר לאמא שלי מטלפון של בחור אחר, ואמר לה שהוא בסדר, והכל בסדר, שלא תדאג, היא בכתה המון בטלפון. אז הוא אמר לה, אל תדאגי, הכל בסדר, אני עוד כמה שעות בבית, אני פה בחפ"ק משטרתי, יש פה לידי חיילים, משטרה, אנחנו משתלטים על האירוע, עוד כמה שעות אני כבר בבית. זאת אומרת, באמצע של כל הבלגן, הוא בעצם מרגיע אותה. הוא מרגיע אותה, כשאחרים שולחים מיקום ולהציל אותם, ואולי אם הוא היה שולח, אז גם היינו טסים למקום, אבל באותו רגע הוא אמר לה, אל תירגעי, אל תדאגי, כפר עלייך יהיה בסדר. אני עוד כמה שעות בבית, והוא נתן לה לדבר עם מישהו שהיה הטלפון שלו, אמר לה שהוא שוטר כדי שהיא תירגע. אחרי כמה שעות, בדיעבד הבנו שהבחור שהוא דיבר ממנו, הוא לא שוטר, הוא בחור שמחר שם אוכל במסיבה, והוא הצליח להינצל. והוא סיפר גם את הסיפור שהילד ביקש ממנו שיחה לאימא וביקש ממנו להרגיע אותה. הוא ילד אמיץ, ילד שלא מפחד משום דבר, אף פעם לא
לא מראה פחד, הוא בוגר, והוא תמיד חושב על מישהו אחר לפני שהוא חושב על עצמו. מה אתה יודע על מה שהוא עשה שם, הספיק לעשות בשעות שם? אחרי כל הבלגן, יהיו ניצולים מהזוועה הזאת, והתחילו להגיע אליי סיפורים שהוא הציל ממש בידיים שלו, לקח בחורה ממחולה, שם אותה בחפק פצועים שהיא מדממת, והיא אומרת שהדבר האחרון שהיא זוכרת זה את החיוך שלו, שהוא חייך אליה, אמר לה, אל תירגעי, הכל יהיה בסדר, את תחי, אני פה, אני שם אותך במקום בטוח. ממש לקח אותה בידיים, ושם אותה בחפק פצועים, ואחרי זה גם לקחו אותה משם, פינו אותה והיא ניצלה. הוא חילץ גופות מהשטח, והוא חילץ גופה אחת, שם אותה במקום שקברו אותה שמה. אחרי שכל המקום תואר, הבחור שהיה איתם חזר למקום ובסוף מצאו את הגופה. אז גם את זה הוא הספיק לעשות. הוא ניסה לחלץ עוד גופה אחת שהוא לא ידע שהיא מחיה או מתה. הוא ניסה לחלץ אותה וזה היה בשטח פתוח, ומשם כבר לא שמעו מה קרה לו. משם הוא כבר כנראה נלקח. אבל רואים אותו בסרטונים שם מנסה לחלק מים, ותמיד עומד, תמיד בעשייה, זז ממקום למקום, לא יושב שנייה, לא רואים פחד בעיניים שלו, רואים חדור מטרה, הוא לא ראה גופה בחיים שלו, זה ילד שלא יודע מה זה גופה ולא יודע מה זה מוות, והוא ראה שם מלא מוות, ראה מלא גופות, אנשים, חברים נופלים לידו, והוא ממש נכנס למין מוד כזה בראש, שאני עוזר לכמה שיותר אנשים, אני מציל כמה שיותר אנשים, ואחרי זה אני אציל את עצמי, אני לא חושב על עצמי, אני חושב קודם על האחרים, וזה באמת לא מפתיע אף אחד מאיתנו, אנחנו מכירים את הילד, מכירים את הנפש שלו, ומגיע לו לחזור, מגיע לילד כזה לחזור, מגיע לילד כזה לחיות, הוא עוד לא ראה, עוד לא עשה כלום בחיים. הזכייה האמיתית באמת, והזכייה האמיתית באמת, זה שיחזור אחיך הביתה, בעזרת השם, מהר ובשלום. תודה רבה. מתי ואיך נודע לכם שהוא חטוף? בהתחלה, שבועות הראשונים, היה ערפל מוחלט סביבו, ואחרי כמה שבועיים, שלוש, אני מעריך, אמרו לנו שהוא נהדר, שזה כבר ידענו, שזו הייתה הודעה רשמית שהוא נהדר, אחרי זה אמרו שהוא ככל הנראה חטוף, ואחרי זה מסרו הודעה רשמית שהוא חטוף. משהו כמו חודש אחרי? משהו כמו חודש אחרי שהוא חטוף, ויודעים שהוא חטוף והוא נכתף חי. לא אומרים לנו איך, למה, מי ראה, אבל אנחנו יודעים שהוא חטוף, אנחנו יודעים שהוא שם. מאמינים כולם שהוא חי, שהוא בסדר, שהוא חזק, שיעבור את זה. עכשיו רק צריך להחזיר אותו, לעשות את כל מה שאפשר כדי להחזיר אותו, ולעורר מודעות את השם שלו, מה שהוא עשה שם, וזה מה שאנחנו עושים כרגע. אז איך נראים החיים במשפחה בלי רום? אנחנו מדברים עוד מעט שלושה חודשים. זה מצב עזוי, מצב שאף אחד לא דמיין. אני לא זוכר את החיים לפני אפילו, אני זוכר רק את הרגע שהוא לא חזר יותר, אבל אנחנו חזקים, אנחנו לא נשברים. אנחנו עומדים על הרגליים, אנחנו מחכים שהוא יחזור. הוא צריך לחזור למשפחה מתפקדת, משפחה חזקה, משפחה שאוהבת אותו, ואנחנו מאמינים שהוא יחזור, אז מנסים להישאר כמה שיותר חזקים, כמה שיותר להאמין, להישאר בעשייה. אני בחודש הראשון לא יצאתי בכלל מהחדר, זקן ארוך, כמו באבל, אבל אני לא באבל. אסור לי להתאבל על בן אדם שחי. אז היה לי סיוטים בלילה, לא נרדמתי ולא ישנתי וקמתי ואמרתי שאני חייב לעשות משהו כדי שלא ישתגע. אז התחלתי לצאת מהבית, לעורר את המודעות כלפיו, ויצאתי למשלחת בארצות הברית. הסתובבתי בארצות הברית כדי לעורר את המודעות גם שם, כלפי חטופים בארץ. שם לא כולם יודעים ולא כולם מבינים בכלל את מה שקורה שם. אז היה לי חשוב גם להיות שמה, עשיתי שמה סיור, הגעתי אפילו לדני אבדיה,
למשחק של וושינגטון וויזרד. כן, למשחק של וושינגטון, ביתי, קבעתי עם אבא שלו שממש עזר וסגר לנו כרטיסים, קנה לנו כניסה, נכנסנו למשחק, לא נתנו לנו להכניס את התיקים בכניסה. אז אבא של דני זופר אמר, נשאיר את התיקים באוטו ואחרי זה ניקח אותם. ברכב שלו. ברכב שלו. וכשיצאנו מהמשחק, זה עוד אחד מהדברים העזועים שקורים, כמו סרט אימה, הוא הלך לאוטו, חזר ואמר שאין תיקים, הכל נגנר. הדרכונים שלנו, סכום גדול מאוד של כסף, משהו כמו 20 אלף דולר תרומות שגם אספנו, וכסף שפרדנו שיהיה לנו, שהם ממש ערומים באמצע וושינגטון, בלי דרכונים, בלי כסף. בעצם נגנב מהרכב, נגנבו תרומות בשביל המאבק של להחזיר את רום. בשביל המאבק, כל הכסף שאספנו שם וכל הכסף שהיה עלינו, הכל נגנב, הכל נגנב מהאוטו. לא חשבנו, לא דמיינו שיהיה סיטואציה כזאת. בדיעבד אתה אומר, לא היית צריך לשמור את הכל במקום אחד, בתיקים, או לקחת עליך, אבל אף אחד לא, מאיתנו לא דמיין, אנחנו לא בקו מחשב הצלול, לא דמיינו שיכול לקרות דבר כזה. ובאמת, כאילו, עוד מכה שנפלה עלינו, אבל אנחנו לא רוצים ליפול, הרוח לא נופלת. מה אתה יכול להגיד שלמדת על עצמך או על המשפחה בתקופה הזאת? מבחינת ההתמודדות? התקופה הזאת מרגישה גם הרבה זמן וגם מעט. כאילו זה מרגיש כאילו לא עובר הזמן ומרגיש שהזמן טס והימים עוברים. ועל עצמי אני יכול להגיד לך שאני יודע שאני חזק. אני יודע שאני לא נשבר, ואני יודע שאנחנו גם נעשה הכל כדי להחזיר אותו, כי אנחנו מאמינים שהוא חי. ההורים שלי גם הם אנשים, כל אחד בעצמו, אנשים טובים, עם לב טוב, באמת יהיה מאוד מאוד קשה לשקם חיים אחרי דבר כזה. אנחנו מאוד מאוד מאמינים שהוא יחזור ושלא נצטרך לעבור דברים לא טובים בתור משפחה, ואנחנו כרגע עומדים על הרגליים ומאמינים דברים טובים. מה לדעתך הכי יעזור להחזיר את רום והאחרים הביתה? ואם מישהו רוצה לעזור לכם, איך הוא יכול לעשות את זה? אז זו פלטפורמה טובה להגיד שהמשפחה צריכה חיזוקים. צריכה תמיכה, צריכים עזרה כלשהי. זה לא משנה אם זה כספית, או זה לא משנה אם זה תמיכה של לשלוח הודעה, להגיב בסרטון, לשתף. אנחנו צריכים את החום ואת את הרגש, וזה מחזק, וזה עושה טוב. ואני מאוד מאוד מקווה שמי שיצפה בסרטון ישתף אותו ויגיב עליו וייתן איזו הודעה, אפילו משהו קטן שיכול לחזק. אני חושב אישית שהספורט זה דבר שמאוד מקרב. זה דבר בלי פוליטיקה, זה דבר שאני לא אוהב לדבר על פוליטיקה בזמן הזה. זה לא, אני לא מתעסק בזה, לא מעניין אותי ימין, לא מעניין אותי שמאל, אני רוצה את אחי בבית. ואני חושב שדרך הספורט, דרך הענף הזה שמאחד אנשים, נוכל לעשות שינוי, נוכל לעורר מודעות. הכי חשוב כרגע זה להחזיר את רום לבית, לעזוב את כל הפוליטיקה, לעזוב את כל הדברים מסביב, להחזיר את כל החטופים שלנו לבית. הם לא עשו שום דבר על אף אחד, וצריך לעצור הכל כרגע ולהתמקד בהחזרה שלהם לבית. אין לנו זמן, וכל שנייה שעוברת יכולה להיות קריטית. חייב להתמקד בלהחזיר את החטופים לבית. שאלה אחרונה. אם במקרה רום ישמע את הרעיון הזה או חלק ממנו בשבי, דרך רדיו, דרך רשתות, לא משנה, מה היית רוצה להגיד לו? אז אני רוצה להגיד לו שיהיה חזק, שאנחנו אוהבים אותו, שממש אותו אנחנו מחזירים אותו לבית, אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי להחזיר אותו, ועוד קצת שישרוד, אני מאמין בו, אני יודע איזה ילד הוא, עוד קצת והוא חוזר לבית, וכולנו מאחוריו, אוהבים אותו, לא שוכחים אותו לרגע, ועושים כל מה שאפשר כדי להחזיר אותו.